האפרוריות העוטפת את העיר טבריה ואת שפת ימה של הכנרת אינה אופיינית כלל לעונה זו שהיא ראשית האביב. ומאידך, דווקא האפרוריות כזאת הולמת את ראשיתו של סיפור על מסע שיוביל אותנו הרחק מכאן, אל יוון ופולין. הסיפור שלנו נפתח בטבריה כי בעיר זו מתאפשר לנו להיפגש ולהכיר קבוצה קטנה של ניצולים מקרב יהודי סלוניקי שביוון. הפגישה הראשונה בינינו לבין ניצולי סלוניקי יפה גם כדי להציג לפניכם את המצטרפים למסע. יעקב סידס ורעייתו פירי, יצחק כהן שאליו יצטרפו בנו אביעד וביתו חנה, משה העליון המתכנן לצרף למסע את ביתו רחל, ג'קי הנדלי שאליו יצטרף בנו שלמה, חיים רפאל ושאול חזן והדוקטור ג'ק סטרומזה. לפי בקשתנו, אוחז ג'ק סטרומזה בכינורו. זמן רב לא ניגן בכלי. הוא מודה כי לפני 45 שנה היו הביצועים שלו טובים מאלה של היום. בזמנו, במחנה הריכוז, הוא ניצל ממוות בזכות נגינתו. ביתו מרגלית תצטרף אליו למסע. יביא חם על האוזניים, אני נורא פוחדת, והנה גם לילי. כדי להשלים את ההיכרות עם כל הקבוצה, עלינו לפגוש את עליזה ברוך בביתה. גם סעיף. זה לא היה. עליזה נשואה לעובדיה, היא הכירה אותו במחנה הריכוז. זה עשו מ-1940 עד 45. בלוק אחד. למרות ניסויי העקרות שנאלצה לעבור על גופה בביתנו של דוקטור מנגלה, הידוע לשמצה, הצליחה עליזה ללדת. והיא מצרפת אליה למסע את בנה יעקב. זה רק שזה צריך היה להיות בלוק 10. סלוניקי. העיר סלוניקי היא נמל חשוב בצפון מזרחה של יוון על שפת הים האגאי. מקובל לחשוב שהיהודים ישבו כאן החל מהמאה השלישית לפני הספירה. לפני שכבשו הגרמנים את האזור, ישבו בעיר זו כ-50,000 יהודים. 95% מהם גורשו ממנה ונרצחו בידי הנאצים. עד לכיבוש הנאצי נהנו יהודי סלוניקי מעצמאות רבה ומרמה כלכלית נאותה. הגרמנים, בבואם לכאן, שדדו את כל הרכוש היהודי ואפילו את תכולתה של הספרייה הקהילתית. מספר יהודי סלוניקי כיום פחות מ-1,000 איש. ושאלת קיומם כיהודים מחריפה עם הזמן. המבוגרים שומרים על המסורת ומדברים בינם לבין עצמם ספניולית, השפה הייחודית לקהילה. לעומתם נוהגים צעירים רבים כיוונים לכל דבר. שרידי מוסדות החינוך עדיין קיימים, אך שעריהם נעולים בדרך כלל, כמו למשל זה של בית המדרש. בין כתליו של בית מדרש זה הוסמכו רבנים רבים שהגיעו הנה מכל קצוות יוון. מכמה מבנים מפוארים ששרדו אפשר ללמוד גם היום על מעמדן ועל אושרן של משפחות אחדות, כמו משפחת אלטיני, משפחת רקנטי ומשפחת מורדוך. הווילה אשר הייתה שייכת בזמנו למשפחת מורדוך משמשת כיום מוזיאון עירוני, ועורכים בה טקסים רשמיים וקבלות פנים. ראש עיריית סלוניקי מברך בלבביות רבה את קבוצתנו. יושב ראש הקהילה, מר ליאון בן מיור, יציג את בני סלוניקי לפני ראש העיר.
מר בן מיור, אף הוא ניצול אושוויץ, שב לעיר בתום המלחמה להשתדל לפתח קשרים טובים עם התושבים היוונים. בעבור ג'ק סטרומזה, קבלת הפנים בבית הזה מקבלת משמעות נוספת. הבית היה שייך פעם לדוד שלו. הוא בוודאי לא ציפה שבבוא היום יגיש כאן, בשם קבוצת הניצולים, שי לראש עיריית סלוניקי. סלוניקי זהו גם מסע אל העבר, אל הזיכרונות. כאן אולי המקום לשמוע מפי הצעירים של הקבוצה, רחל, מרגלית, אביעד, חנה ויעקב, כיצד השפיע עליהם הסיור הזה בלוויית הוריהם. אני לא יודעת למה אבא לא מדבר הרבה, אבל אני יכולה לספר שאתמול טיילתי איתו ברחובות, והייתה לי חוויה מאוד חדשה שפתאום אבא הוביל אותי. הוא מכיר כל מקום, הוא לוקח אותי מפה ולשם, וזאת תחושה שאף פעם לא הייתה לי בארץ. בארץ תמיד אנחנו לקחנו אותם, זאת אומרת, פתאום יש אבא שמכיר את המקום, שהוא חזק, שהוא שורשי. אנחנו מתקרבים עכשיו לדלת של החנות של הסבא שלך, אבי. פה היה החנות, פה היה כניסה של הדלת, ומפה הלאה הייתה איזו חומה קטנה, ופה היה הכניסה בדיוק ממול פה, כל האורך הזה, מהתחלת הרחוב ועד כמעט יותר מה שהבית שאנחנו רואים, המגרש היה של אבי עם השותף שלו, והמגרש היה מלא עם חומרי בניין. זה מעניין לדעת בשבילך שהחלק הגדול ביותר של היהודים מסלוניקי שחזרו, האנשים האלה שהיו איתי במחנה ריכוז, הם היו אנשים שעבדו בידיים, פועלי נמל, פועלים בניין, מהשכבה או מהמעמד שלי כמעט שלא חזר שום דבר. אנחנו קיבלנו סיפורים מההורים על המחנות, על היהדות כאן, איך חיו, הרחובות, הפולקלור. אחר כך שבאנו לכאן והלכתי ברחובות של סלוניקי, אז גם כן, זה מזכיר את היהדות של סלוניקי. ולדוגמה, שאנחנו הולכים בשוק לוינסקי, זה בדיוק אותו דבר כמו שאנחנו הולכים שם. לפי הסיפורים של אבא על הקהילה, קהילת סלוניקי, שהייתה קהילה מאוד ענפה, עם צביון מאוד מיוחד, עם תפילות של יום שישי. אתמול במפגש עם הקהילה, הרגשתי שפשוט זה לא זה. אחד הביקורים הראשונים של קבוצתנו הוא בבית הקברות החדש שהקימה הקהילה היהודית. בית הקברות הישן, שהיו בו מצבות בעלות ערך היסטורי, הוחרב בידי הגרמנים ונמחק כליל. מלא רחמים שוכם במרומים מזירים את נשמעותם של 6 מיליונים מישראל, אנשים ונשים, ילדים וילדות, שנהרגו ושנשרטו ושנשרפו ושהות והוא ושנשרטו. אתמול כשהגענו לכאן, אני לא ידעתי למה לצפות. אני חושבת שאבי, מבין כל האבות האחרים, הוא היחיד שלא ביקר כאן מעולם, מאותה שנה שלקחו אותו למקום היום הזה. אני ראיתי שהוא מאוד מתרגש. מאוד. הוא היה מלא חששות שהוא לא ימצא את הבית שהוא התגורר בו, את בית הספר שהוא למד בו. הוא מצא את הבית שהוא התגורר בו. משם המשכנו לבית הספר שהוא למד בו.
והוא הראה לנו את הכיתה שהוא למד בה. זה היה מאוד מרגש, זאת אומרת, זה היה נהדר. הנה בית הכנסת. בית הכנסת היחיד שלא חרב בזמן הכיבוש הוא זה על שם מייסדיו, משפחת מונסטיריוטה. הגרמנים השתמשו בה בזמנו כמחסן לאגירת ציוד. את רואה, התיבה הזאת, כאן אני אמרתי את הפרשה שלי כשהייתי בר מצווה. ואני רואה שאין פה שום שינוי, הכיסאות נשארו אותם הכיסאות, עם הריפוד הירוק הזה. כאן ישבתי כחתן בר מצווה, כל המשפחה מסביב. במקום זה, שנראה לכאורה חמים, קרוב למדינה שלנו, הים התיכון, השמש שזורחת, קיבל עבורי משמעות של מחנה השמדה גם. מכאן התחילה השואה. האנשים שסובבים אותנו עכשיו הם אלה שסייעו לנאצים להעלות את קהילת סלוניקה המפוארת לרכבות שאיתם הגיעו למחנה השמדה. יצחק, אנחנו כאן עומדים בכיכר החירות, איפה שהעמידו אתכם הגרמנים. מה זה מזכיר לך? ב-11 ביולי 1942 ציוו הגרמנים על כל היהודים מגיל 18 עד 45 להתייצב בכיכר זו. כל היהודים התייצבו כאן בכיכר, והיינו צריכים לחכות בתור על מנת לקבל מספור, תעודת עבודה, כי המטרה שלהם הייתה להוציא את היהודים הצעירים לעבודות פרך. מהבוקר עד הערב, תחת השמש הלוהטת, הגרמנים התעללו באנשים, הוציאו אנשים לעשות התעמלות, הרביצו לאנשים, אנשים התעלפו, עזבו אותם מעולפים על הרצפה בלי לתת להם שום עזרה. הסתכלתי באנשים שמסתכלים בנו, הגויים הסתכלו בנו. היו אחדים מהם שהסתכלו כאילו שזה איזה תיאטרון, אחרים צחקו, אחרים היו אדישים. זו הייתה החוויה הראשונה שאנחנו עברנו בכיכר זו, וזו הייתה המכה הראשונה שהיהודים כבר התחילו לקבל לקראת השואה. אני לא באתי בכלל, וככה השארתי בחוץ. ומי שנרשם פה, היו קוראים אותו בזמן, והיו שולחים אותם כל מיני עבודות, וזה המשיך איזה חודש, חודשיים בערך, עד שהכינו את הגטו ברוניש. לאחר שהמטירו הנאצים מטר של גזרות על היהודים, החלו לרכזם בשני אזורים, כדי לגרשם גירוש שיטתי לפולין. שכונת הברון הירש הפכה לגטו ברון הירש. שכונה זו גבלה בתחנת הרכבת. כאן אנחנו נמצאים בשטח של הגטו ברון הירש. הפינה הזאת שאתם רואים אותה היא פינת היציאה אל הרכבות. כאן הייתה המפקדה של הנאצים שחסון היהודי ששיתף פעולה עם הנאצים, הוא היה עושה כאן את כל הדברים האיומים שיכלו לקרוא ליהודים המקומיים. הוא היה תופס אותם, עושה להם חיפושים בגוף, היה מוציא להם את הכסף ואת הזהב שהיה להם, ואם התחשק לו לקחת איזה בחורה יפה, אז היה מענה את ההורים על מנת לקחת את הבחורה שלו. אנחנו החלפנו את הכסף בתוך בית הכנסת.
לדבוננו, בית הכנסת הרסו אותו ובנו בניין אחר. מה בתוך הבית הכנסת הזה, הכל אחד היה נכנס, והיה פקיד שהיה רושם כמה דרחמות הוא היה נותן, ולפי הדרחמות האלו היה מחליף לו את הכסף בזולות, שיוכל לחיות בוורשה. בחודש מרס 1943 יצא המשלוח הראשון לאושוויץ, המרוחקת 1,500 קילומטרים מסלוניקי. 19 משלוחים של יהודי האזור שולחו מכאן. אתם רואים פה בדיוק המקום איפה היינו נכנסים לקרון. אנחנו היינו עם משפחותינו. אני הייתי עם אשתי שהייתה בהיריון 9 חודשים, כמעט לזמן לידה. והרופא היהודי שראה אותה יומיים לפני, אמר, הרופא הפולני מקרקו יעשה אותו דבר כמוני, ואל תפחדו, תלכו בשלום. זאת אומרת שכולנו היינו בטוחים שאנחנו הולכים לעבוד בקרקו. היה לי קל מאוד לברוח, הייתי מהנדס, ובאו מהצבא היוונית לקחת אותי. ולא רציתי, כי לא רציתי לעזוב, לא את אשתי ולא את ההורים שלי. ובגלל זה נכנסנו לקרון הזה עם המשפחה של אשתי ועם משפחה שלי, של האבא שלי. אבא, אמא, ילדים, ילדות, אחים, אחיות. היינו צריכים לשבת, רק אפשר להגיד, הברכיים על האף. לא יכלנו לזוז בשביל מישהו שרצה להשאיר קצת את הרגליים, היינו צריכים לקום 2-3 ולעמוד על קצה האצבעות, כדי שמישהו כמה רגעים יהיה לו רגליים ישרות. למעשה, כשהיינו בתוך הקרון, מדי פעם אנשים היו מתחלפים תוך כדי הנסיעה ובאים עד החלון הזה, א', לראות קצת מה קורה בחוץ, וב', ובעיקר בעצם כדי לנשום ולקחת אוויר. הגרמנים היו נכנסים לכמה מהקרונות, היו מחפשים אחת מהבחורות היפות ביותר, אז היו לוקחים את הבחורה, אונסים אותה, ובקושי לפעמים היו מחזירים אותה, ואצלנו בקרון קרה שיחזיר אותה, היא הייתה כבר מתה. ככה הגענו לאושוויץ. זוהי הדרך המובילה למחנה הריכוז אושוויץ-בירקנאו. כאן שהו כל אחד לפי יכולת ההישרדות שלו, גם ג'ק סטרומזה, חיים רפאל, יעקב סידס, עליזה ברוך, יצחק כהן, משה העליון, ג'קי הנדלי ושאול חזן. לרובם זה ביקור ראשון במקום הנורא הזה מאז תום המלחמה. הפעם הם באים מרצונם וכבני אדם חופשים. זוהי הדרך לאושוויץ. ובפי יצחק כהן, בקשה לדור הצעיר. שכל מה שקרה לנו, השמדה של 6 מיליון יהודים, דבר כזה לא צריך יותר לקרות. והכל בידיהם. אנחנו משאירים להם שיזכרו את מה שעשו לנו הנאצים. בידיהם אנחנו משאירים כפי שאלו שהלכו למשרפות לאחר שמוינו על ידי מנגלה ושותפיו, הם ביקשו מאיתנו ברגע האחרון שבל נשכח אותם, שננקום בהם. לנקום אנחנו לא יכולנו, אבל הנקמה הטובה ביותר, הנקמה הגדולה ביותר, היא שאנחנו מגיעים היום
לאחר שאנחנו הקמנו מדינה ויש לנו משפחה. רק אם היית עובר עם הזה למעלה שקצת היית בורח מהקור, פה בצד ימין היה תזמורת, פה היה תזמורת ופה היה בלוק של נשים, היה להם נשים. בחוטים האלו, כל האיזולטורים האלו, הייתי מלטיב אותם. התזמורת היה מצד שני. לא, אנחנו לא היינו פה בתזמורת. בשבילנו. כן, נכון. ופה היה עומד אחד, אס-אס גבוה. אלו שבאו אחר כך. ולמי שהיה מתחשק, מוציא אותו והורג אותו במקום על דבר הכי קטן. אנשים שהיו רוצים למות בדרך כלל, היו פשוט מגיעים לגדר תיל שאתם רואים. הגדר תיל הראשון, הוא היה עם חשמל. אף אחד לא עבר בין גדר תיל הראשון לגדר תיל השני. יום-יום הייתם רואים מאות אנשים שאיבדו את עצמם לדעת. מחנה הריכוז אושוויץ הוקם באפריל 1940 לפי פקודתו של הימלר, מפקד המשטרה הגרמנית והאס-אס. המחנה הוקם בגליציה שבפולין, בקרבת עיירה קטנה. מראשית הקמתו נכלאו בו בעיקר אסירים יהודים ומעט צוענים. בשלביה האחרונים של המלחמה שינו הנאצים את הנחיותיהם. הסלקציה של היהודים והובלתם לתאי הגזים הופסקו. הנאצים פוצצו את המשרפות והחריבו אותן כדי להעלים את עובדת רציחתם של מיליוני יהודים. אם הגיענו לתחנת אושוויץ, אם הגיענו, הגרמנים פתחו בבת אחת את הדלתות, התחילו לצעוק ולהגיד שאנחנו צריכים לצאת מהר מהקרונות ולהשאיר את כל הדברים שאנחנו הבאנו איתנו בתוך הקרון. אמי זוכרונה לברכה עמדה כאן בפינה בדיוק. היא חיפשה בתוך התרמיל שלה את התעודות שלנו. תעודות של כל הילדים, תעודות של הבית. היא חשובה שזה נחוץ שהיא תיקח איתה. באותו רגע בא אס-אס מצד זה כאן, והוא נתן לה מכות עם הקאט של הרובה. אני הייתי כבר מרוחק, מפני שכבר התחילו להוציא את הגברים מצד שני. רציתי לבוא אליה ולעזור לה. באותו רגע בא נאצי והתחיל להרביץ לי גם כן עם קאט הרובה. שני בא עם שוט והתחיל להרביץ לי. זו הייתה הפעם הראשונה והפעם האחרונה שאני ראיתי את אמי, וזו הייתה הפרדה מאמי ומקרוביי. מרגלית, פה במקום הזה היה המקום של בירקנאו, איפה הייתי חודש בתזמורת ככנר ראשון.
מה היה התפקיד של התזמורת? התפקיד של התזמורת היה קודם כל להוציא את כל האנשים מהאפטלינגה שהיו בלאגר, להוציא אותם בעבודה עם מרש צבאיים. וזה היה בערך שעתיים כל בוקר, יותר. וכל זה, מישהו חושב שזה היה אבסורד. אבל הגרמנים, אפילו כשאנשים היו הולכים למוות, האורקסטרה היה מנגן. זה היה אחד מהדברים האבסורדים ביותר. כל יום היינו יוצאים עם מוזיקה. היו סופרים אותנו, ואז ברגל היינו באים למחנה, לבית חרושת, שזה נקרא איגה פרבן. זה המחנה המפורסם שפה היו כמעט כל הכוח עבודה שהגרמנים לקחו, כל היהודים שהיו בבונה, הם היו עובדים פה. אני בהתחלה שבאתי עם שני אחים, עם דוד שומואל ועם דוד יהודה, ליאון, נתנו לנו לעבוד בתעלות. היינו עושים תעלות, אני לא יכול לראות את התעלות. כבר מכוסה. כן, זה הכל מכוסה. שדיברתי אמרו לי שדבר כזה לא קיים. זה היה אחד מהקומנדוס שכל אחד בבוקר היה רוצה לברוח מהדבר הזה, שזה היה הדבר הכי קשה. איך התייחס אליך האיש שהיה אחראי עליך כאן ב... הוא היה איש יותר מבוגר, הוא היה בשנות ה-50 שלו, והוא לא היה יכול לעלות לכל המקומות האלה. הוא היה אומר לי, תראה, אתה רואה את הצינור הזה, אני רוצה שתחבר אותו מהמקום הזה למקום ההוא. מאז שנכנסתי למחנה ועד אותו הרגע שעבדתי עם הגוי הזה, הוא היה האיש האנושי ביותר שאני ראיתי. זה המבנה הראשון שהכניסו אותנו למחנה. כאן היה צריף, זה הייתה פה המכבסה וגם המקלחות. נתנו לנו את בגדי האסיר, התלבשנו, זה הייתה גופייה, תחתונים, מעיל עם פסים ומכנסיים עם פסים, התלבשנו, הוציאו אותנו החוצה, והכל זה במין סרט נע, זה הלך די מהר כל העסק הזה. פעם בחודש היו באים פה בלוקים שלמים לעשות מקלחת, ואחר כך רצים עד הבלוק, קיץ, חורף, לא חשוב מתי, היינו תמיד הולכים ערומים. וזה אפשר לתאר מה זה פה ללכת בחורף, ערום, רץ ככל שאתה יכול. אנחנו נמצאים פה, בבית הזה, או זה, איפה אני הייתי עובד כמהנדס. אז כמה זמן היית פה? הייתי פה, אם אני לא טועה, יותר משנה וחצי. עד 18 לינואר 45, כשהרוסים התקרבו לאושוויצים, לאושוויץ, אז הגרמנים הוציאו לאט לאט את כל הקומנדו של של הקונסנטרשן לאגר. אז בבית חרושת הזה, איפה נכנסתי, היה גם כן מזל שאני הייתי המהנדס היהודי הראשון שנכנס בתוך הבית חרושת. כי הרבה מהנדסים ודאי היו רוצים לקבל מקום כזה. כי קודם כל הייתי אחראי במשרדים עם חומר סודי, עם חומר כל כך חשוב, והייתי תמיד מטייל בין המשרדים לבית חרושת, והייתי גם עושה קונטרול מה היו עושים כמה אס-אס שהיו פוררבייטר, זאת אומרת קונטרומטר ועוזרים למהנדסים. אני הייתי מעליהם. חיים, אתה עבדת כאן במפעל הזה. איך הוא נראה לך היום אחרי 43 שנה? המפעל הזה, כשאנחנו התחלנו לעבוד ב-43, היה כמעט ריק. ופה השתנה לגמרי, אבל מה שזכור לי במשך כל השנים, ששנים של סבל, זה היה מחלים מעלה לעגולים,
המכלים האלה העגולים שלעולם אני לא יכול לשכוח, וזאת הסיבה שאנחנו באנו ישר להנה. פה נהרגו הרבה סלוניקאים, מפני שלא היו בעלי מקצוע מה שבינינו, על פי רוב ילדים צעירים, וכשהיו מסבירים לא הבנו, במובן מאליו הם היו כועסים והורגים אותנו במכות. ובדרך כלל עבדנו בקבל קומנדו מספר 3, ולסחוב ולסחוב קבלים בלי הפסק, אני לא יודע אם ישנם תחת לאדמה. בכל אופן, פה הייתה עבודה עם תועלת. הם על בשרנו הם הרוויחו, הגרמנים או החברות. כל אלו שיש להם את המספר 112,568 זוכרים את הבלוק הזה. פה זה היה הבוקסות שהיו המיטות שלנו. היינו יושנים 10 איש, בכל בוקסה אנחנו היינו יושנים 10 איש. ומפה היינו יוצאים כל ערב ובוקר, והיינו עושים את המסדר, היינו יוצאים מפה, והיינו מעמידים אותנו בפלאץ הפל. פה, בפלאץ הפל, הם היו מעמידים אותנו לעשות עינויים איזה שעה, שעה וחצי, בקור 20 מעלות מתחת לאפס. עבדתי כמה זמן בחוטים המחושמלים של המחנה. אחרי זה היה קרמטוריו אחד, זה היה קרמטוריו הפרימיטיבי הראשון שבנו אותו. וזה היה פעם אחת שאני ראיתי דרך חלון של הגז קאמר, שתקף שזרקו את הציקלון דרך הגג, ראיתי שהילד היה הרבה יותר חלש מהאימא, הוא נפטר תקף, האימא רצה להציל אותו, ואחרי שני רגעים גם האימא נפטרה. באיזה שלב אתה הרגשת שכאן אין מאפייה, כאן זה בית חרושת למוות? מתי הערובה הזו הפכה את המשמעות שלה? כשלושה שבועות אנחנו לא ידענו, יותר נכון לא רצינו להאמין שקיים דבר כזה, אלא כעבור שלושה שבועות בא יחיאל, אחד האסירים שבאו מהטרנספורטים הראשונים, והתחיל לספר שכל היקרים שלכם לא נמצאים בחיים יותר. הם הושמדו באגיאם ונשרפו. לא רצינו עוד להאמין, אבל הוא התעקש. הוא אמר לנו, אתם עם כשעור ולא רוצים להאמין מה שאני אומר לכם. כשהתחלתי כבר להאמין שבאמת הושמדו, כל פעם שהייתי מסתכל בלהבה, הייתי אומר, ככה נשרפו גם הוריי. ואחיותיי. שאול, באיזה תאריך אתה הגעת כאן לבית? ראשון לאפריל 1944. מה עשית בדיוק כשהגעת? לקחו אותנו לקרנטינה, אחרי 10 ימים לקחו אותנו לעבודה. העבודה היה ביער פה, אני לא זוכר באיזה מקום בדיוק, והיה בריחה שמה, והתחילו לשים עצים, לסדר עצים למטה בבריחה. הבריחה היה בוער כל הזמן, יום בלילה. וכל טרנספורט היו נשארים כמה זקנים, חולים, וכל מיני צורות שלא יכולים לבוא. היו מביאים אותם באוטו מסע, והיו מתקרבים בדיוק על הבריחה, איפה שהיה האש, והיו זורקים אותם חיים שם בבריחה. וזה היה קורה לכל טרנספורט שהיו מביאים כל הזמן. ואחרי זה שאני אומר, כבר אחרי 10 ימים או שבועיים, החליטו הגרמנים להביא אותנו בקלימטורי. ולי יצא לבוא פה לעבוד בקלימטורי הזה. זה קלימטורי 2. בלוק 10, ביטן 10, היה בפיקוחם של דוקטור מנגלה ושותפיו.
בביתן הזה התבצעו מדי יום ביומו אלפי ניסויים בגופם של צעירות וצעירים רבים, שנותרו בעקבות כך פגועים ואומללים לכל ימי חייהם. עד כמה שידוע לנו, זוהי הפעם הראשונה שמתאפשר מאז תום המלחמה לצלם את פנים הביתן הזה. עליזה ברוך עוזרת אומץ לשוב הנה ולהראות לבנה את המקום שבו ידעה ייסורים כה רבים. פה זה היה בשביל הגדולות, סגור על המפתח. הנה, פה זה היה החדר של הניתוח, של הדברים, של האסונות, של הכאב לב שהשאיר על הרבה משפחות. קשה לי להאמין ולראות את זה, הנה, שם זה היה צריך למות. כל הדברים, כל המיטות, כל המכשירים, כל האינסטרומנטים. הוציאו את הכל כדי שלא יראו את הפשעים, מה שהם עשו עלינו. קשה להאמין. הנה, פה זה היה מדרגות, שאנחנו גרנו למעלה. אני בהתחלה שבאתי להנה, זה גרתי מצד שמאל. ואחר כך העביר אותי לצד ימין. פה זה השמאל. פה זה היה השמאל. ופה זה המדרגות שאמרנו שהיינו עובדים למעלה. זה היה הפעם הראשונה שנכנסתי לה. כשנכנסתי לבלוק, זה היה המיטה השנייה. השורה השנייה למטה, עד שאני עברתי את הקרונות. את הקרנה השלישית כבר עברתי, הייתי בבלוק השני, מצד השני. היו פה בלגיות, יווניות הראשונות, מהולנד, מצ'כיה, מסלובקיה, רק הונגריות לא נכנסו אלינו. שבו אני קיבלתי את המכות. נשפטתי לקבל 25 מכות, וזה סיפרתי לכם עוד בבית על הדבר הזה. זה הדרגש הזה. אדם בא, מכניסים אותו לתוך האולם, מיד אומרים לך, תכניס את הרגליים בפנים, מכניסים את הרגליים בפנים. יש שלושה אנשים ליד זה, קאפו, שלא ידעתי בשביל מה עומד, אבל אחר כך ידעתי, ועוד שני אנשים פה עם עלות גומי ביד. ואמרו, תתכופף. התכופפתי, ושני האחרים מאחור התחילו להכות, צרחתי כמובן כי זה כואב. אחרי שקיבלתי את 25 המכות, אמרו, צא. הלכתי, אמרו לי, חכה בחוץ. היה פרוזדור עם הרבה אנשים שגם כן היו צריכים לקבל עונש שכבר קיבלו. העמידו אותנו ליד הקיר, עם הפנים אל הקיר, אמרו תורידו את המכנסיים, עבר רופא ובדק אם אין לנו פיצי דם. לי לא היו פיצי דם, אבל בעצם מאותו רגע, במשך שבוע ימים, הלכתי בצורה כזאת. אני רוצה שתגיד לי דבר אחד. כשאתה קיבלת את העונש וידעת שאתה מגיע לביתן 11, הרי כולכם שמעתם על הביתן היום הזה ופחדתם ממנו. מה זאת אומרת, אתה הלכת כמובן מאליו, הלכת לקבל את העונש, לא לקחו אותך. אני לא יכולה להבין את ההרגשה שידעת שאתה מקבל עונש, ואתה הלכת לבד לביתן 11, ואתה רואה יושבים אנשים בתור לקבל את המקום, ואתה נכנס ואתה הולך לבד. אני לא יכולה להבין את הדבר הזה. לא עלה בדעתך שאתה צריך להתנגד, לעשות משהו. מה זאת אומרת, הלכת? מה זאת אומרת, הלכת? למה אתה הלכת ככה? לא, אני לא יכולה להבין את זה. פשוט, זה לא נחדר לי לתודעה. טוב. כאן זה מחנה ריכוז. מי שחי פה ידע שהוא חייב לציית לכל הדברים. המשפט שלי היה בחוץ, במקום אחר. אמרו לי, ביום זה וזה, בשעה זאת וזאת, תתייצב בבלוק 11.
ואתה פשוט הלכת. ואני הלכתי, כי הייתי... אין אפשרות במחנה ריכוז להתנגד. מי שמתנגד הוא חשוב כמת. האדם פה לא היה אדם, היה לו מספר ביד. שם אין האדם במחנה. והוא פה סגור. כל מה שאנחנו היום יודעים על דמוקרטיה וחופשיות, פה זה לא מתקיים במחנה ריכוז. ברחבה שבין ביתן 11, ביתן העונשים, לבין ביתן 10, זה של דוקטור מנגלה, ניצב עד היום, קיר המוות. עליזה ברוך הייתה עדה, כאן, לרציחתם של אסירים רבים. אנחנו היינו מסתכלים, היינו שומעים ששמו קורקר על הרצפה, אנחנו היינו משתדלים בגניבה ללכת ולראות דרך החריצים האלו למטה, היינו מסתכלים שהיו יוצאים האסירים. תסתכל. הנה, תסתכל, יעקב. היינו מסתכלים מפה שהיו יוצאים. היו שמים אותם בקיר, היו נותנים לו כדור בראש. ברגע שהוא היה נופל, היו לוקחים אותו עם יד ועם רגל, והיו שמים אותו על הקורקר. ואנחנו עמדנו, מכיוון היה לנו אסור, גם הרבה פעמים היו שמים שאנחנו לא נסתכל, היינו יושבים והיינו סופרים את הכדורים, כמה הרגו היום. כשנודע לי המספר שלי, שזה הייתי אני מועמדת לניתוח, מהפחד קיבלתי היסטריקה. חשבתי, אם אני מקבלת את ההיסטריקה, לא יעשו לי שום דבר. באתי פה, דחפתי את שני השורות של המיטות, כביכול עמדה לחלון, שדרך החלון לא יכלתי לבקש רחמים מאלוהים. הסתכלתי כל הזמן למעלה, לראות פתח של אלוהים, ולהגיד, תציל אותי, תציל אותי. ומה שהמילים האחרונים שאמרתי זה, רפאל, אם אתה חי, שאני אצא בחיים. מכיוון ידעתי שאני לא אעבור בלי הניתוח, ואמרתי כל הזמן, רפאל, אתה חי? רפי, אתה חי? ולבסוף, תמיד קראתי את הסבתא שלי. אמרתי, סבתא, תציל אותי. מה עליי לעשות? אז כאילו שהיא דחפה אותי, תנצלי עכשיו. וזהו היה מזל שלי, שאני באותו הזמן ירדתי לניתוחים, ושזה היה מהידיים של היהודי. עכשיו, כל אנשים שהיו באים ברכבת, כל הטרנספורט, היו באים בדרך הזה, והיו נכנסים לעולם המדרגות. זאת אומרת, לעולם, פה היה עולם עם קולבים, ופה היו מוצאים את הבגדים, והיו נכנסים מצד השני, אחד אחד, לתא הגזי. אנחנו יכולים ללכת שם. לתא הגזי, ו... צריך שם, פעם הביאו טרנספורט מבונה של אנשים שהיו עובדים שם, של הבחורים. שם הפציצו האמריקאים את המקום, ופתאום אני רואה בחור אחד עם רגל אחד שהיה שכן שלי בסלוניקי. ואני התקרבתי, התחלנו לדבר, והוא סיפר שככה וככה קרה לו. והוא אמר לי שאני אספר לו איך ייקחו אותו ולגזים ואיך הוא ימות. תראה לי מכאן. אני סיפרתי לו ואמרתי לו שאתה צריך להוציא את הבגדים עכשיו, ואחר כך אתה נכנס לתא הגזים, והגרמנים באים, זורקים את הגז, וככה אנשים מתים. והוא אמר,
הוא אמר, זאת אומרת, מתי סיפרתי? בסדר. הוא אמר, אני יודע שגם כן אתם הורגים אתכם, גם כן. וככה נגמר הסיפור. אני עבדתי פה עם אבא שלי ואחי הקטן, וברגעים כאלה, במקומות כאלה טרגיים, הסבל הוא כפול מתי שיש לך אדם יקר איתך. אם אתה לבד, אז אתה מתפלח או מסתדר לבד, והסבל הוא סבל, אבל יותר גרוע זה היה עם אבא, כי יחסית הוא היה מבוגר לו, מבין 45, ולא היה לו כוח לעבוד. ואני זוכר יום אחד שעבדנו בהובלת קרשים ממקום למקום, שניים שניים, אז כל אחד היה בורח מהקור ומהגשם חצי שעה או שעה. האבא ניצל את ההזדמנות הזו של שעה שלמה, וכשהוא יצא, באותו הרגע בא גרמני, והוא שאל אותי קודם כל להסתכל את השעון, כי נראה הוא תפס את הפטנט שאנחנו בורחים מעבודה, אז הוא אומר לי שיתכופף ושאני ארביץ לו, הגרמני. אמרתי לו, אני לא יכול, לא הולך לי, זה אבא, ואני לא יכול להרביץ, אבא שהביא אותי לעולם. אז הוא אומר לי, אתה אם לא תרביץ, אני ארוג אותך במכות. ובאמת ככה זה היה, הרג אותי עם איזה מקל שהיה לו, פתח לי את הראש, ומלאתי כל דם, ובינתיים אבא בוכה שאני אסכים להרביץ לו, כדי לגמור שאני אקבל מכות. וככה בין ברירה החלטתי, ועוד עד עכשיו הכאב הוא נורא, מפני שבבית איפה שגדלנו, זה היה מאוד מאוד כבוד להורים. והרבצתי לאבא במצב כזה שהורדתי לו דם, ואני שוב פעם ממשיך לקבל מכות, עד שאנחנו התמלאנו מבוץ ודם, והרוגים ממכות שנינו, ובאו אחר כך הגרמנים וצחקו מכל ההצגה הזו ונהנו מסיפוק עם כל ההצגה הזו. המקום הזה היה מקסן של עצמות. העצמות, אחרי שהיו שורפים את הגופות, היו צריכים לנקות את המקום. זאת אומרת, להוציא את העצמות ולזרוק פה. ופה, אחרי שבוע, שבועיים, כל העצמות האלו היו צריכים ללטש, זאת אומרת, היו באים האוטובוסים של זה, של האוטומסע של הגרמנים, היו לוקחים את עצמות והיו זורקים אותם באיזה נחל על יד ביטגנאו, ופעם שמענו ששאלו מה זה, אמרו שזה אוכל בשביל הדגים. העצמות האלו שהיו מעלים על האוטו, היו אלפים של אלפים של אלפים גופות, אנשים. זה משהו, אני לא יודע איך הזקתי מאמץ על דבר כזה. זה לא יום אחד, זה המשיך 7 חודשים. אנחנו, יהודי סלוניקי, מנחים זר זה לזכר 6 מיליון יהודים שהושמדו באושוויץ. סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים יירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. יעלזו חסידים בכבוד, ירננו על משקעותם. מנוחה נכונה, משיבה עליונה. תחת קפה השכינה, בבעלות קדושים וטהורים, אזור הרקיע מהירים ומזהירים, וחילוץ עצמים וחפרת אשמים, והרחקת פשע והקרבת ישע, וחמלה וחנינה מלפני צור שוכן מעונה. וחולקת הבא לחיי עולם הבא, שם תהיה מנת ומחיצת, בשיבת נפשם של רבני ישראל ושל בני עמנו, זקנים, גברים וטף,
שלא באו אל קבר ישראל, וביניהם יהודי יוון, וביניהם בני משפחותינו, ובהם סבי עמנואל ברודו, ובהם אברהם סטרוגוזקי, ובהם דודי יצחק ברודו, והתינוק עמנואל ברודו, רוח השם תנחם בגנדם, והנפש אברהם אברהם סטרומסה, והנפש ברוך סידס ברוך סידס, והנפש דוד ברקוביץ' דוד ברקוביץ', והנפש גדליהו סטרומסה, והנפש מרדכי צרפתי, והנפש שמואל חמדלי הרשל ברקוביץ', והנפש הרשל ברקוביץ', הנשים הכבודות והצנועות, נפשות של נשות ישראל, וביניהם